שלום, אנחנו כאן בחדר של הרב דין המכונה בפי העם האויצר של האויצר, אבל יש מאחורי שמש חזקה מדי, אז אנחנו נזוז הצידה. קאט, שימו קאט בעריכה. אנחנו מתחילים כעת את הפודקאסט על מסכת ברכות. אנחנו מתחילים מדף ב' עמוד ב', כי כלומר תמיד מתחילים מדף ב' עמוד ב', כי בדף א' אמור להיות סימוכין, אבל תכלס זה נמשך על פני מלא דפים, אבל לא משנה. אנחנו היום, החל מאימתי, כמובן, עד והדר פרש מלידי ערבית. ומתחילים ככה, המשנה מתחילה כך. ממתי קוראים את שמע בערבין? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה. דברי רבי אליעזר. וחכמים אומרים עד חצות. רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר. מעשה ובאו בניו מבית המשתה. אמרו לו לא קראנו את שמע. אמר להם אם לא עלה עמוד השחר חייבים אתם לקרות. ולא זו בלבד, אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. הקטר, חלבים ואיברים מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, וכל הנחלים ליום אחד מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אם כן, למה אמרו חכמים עד חצות? כדי להרחיק אדם מן העבירה. אז אומרים לנו, שואלים, ממתי קוראים את שמע בערבית? ממתי קוראים את שמע בערבית, כאילו, בלילה? משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן, עד סוף השמורה הראשונה. בהמשך אנחנו נראה מה זו השמורה. דברי רבי אליעזר, וחכמים אומרים עד חצות, כלומר עד חצות הלילה. רבן גמליאל אומר עד שיעלה עמוד השחר, כלומר עד הבוקר אפשר עדיין. כל עוד אתה לא רואה את השמש, אתה יכול לקרוא. מעשה ובאו בניו מבית המשתה, אמרו לו לא קראנו את שמע. אמר להם אם לא עלה עמוד השחר חייבים אתם לקרות. ולא זו בלבד, אמרו, אלא כל מה שאמרו חכמים עד חצות מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. וכאן מביאים עוד שני דברים, עד חצות ועמוד השחר. הקטר, חלבים ואיברים מצוותן עד שיעלה עמוד השחר, למרות שאומרים עד חצות. וכל הנחלים ליום אחד מצוותן עד שיעלה עמוד השחר. אם כן, למה אמרו עד חצות? כדי להרחיק אדם מן העבירה. כלומר, כדי שלא יבוא אדם ובטעות אופס, הגיע בוקר, אני לא יכול לקרוא קריאת שמע, אז אמרו עד חצות כדי שאנשים יקדימו להגיד את זה. תנא חקיקאי קטני ממתי, ותו מה ישנה דתני בערבית ברישא, דתני דשחרית ברישא. כלומר, בואו נפתח את השטיינזלץ, כי לא הצלחתי לתרגם, זה ממש מביך, למה לא הכנתי מראש. אחד קאי קטני, היכן הוא עומד, אוקיי, ממתי, כן, שהוא שונה ממתי. היכן הוא עומד בהסתמך על אלו דברים קודמים שהוא ממשיך, וזהו שהוא שונה ממתי, כלומר סוג של מנה נמילי. אז אומרים, ותו ועוד, מה ישנה דתני ערבית ברישא, מה שונה ששונים ערבית ברישא, כלומר בהתחלה. תנא אקרא דתני דשחרית ברישא, ששונים שחרית בהתחלה. לפני שחרית ברישא, שישנו את שחרית בהתחלה. אומרים תנא אקרא קאי דכתיב בשוכבך ובקומך. ואחרי קטני זמן קריאת שמע דשכיבה אימת, משעה שהכהנים נכנסים לאכול בתרומתן. כלומר אומרים בשוכבך ובקומך, כיוון שבשוכבך הראשון מתחילים עם קריאת שמע של ערבין, שבעצם הולכים לישון. והיא בהתאמה ילף מבריאתו של עולם, כלומר ואם תרצה אמור שנלמד מבריאתו של עולם, נכתיב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, כלומר זה גם אותו דבר, מתחילים מהערב. היא הכי סייפה, וקטני בשחר מברך 2 לפניה ואחת לאחריה, כלומר ברכת יוצר אור וברכת אהבת עולם בשחרית, ואחר כך ברכת יש כאילו את כל הברכה של מת ויציב וזה, אוקיי? כל הפרוצדורה המעצבנת הזאת, מת ויציב ואז עזרת, זה כאילו שני ברכות. ובלילה
יש לפני את ואור רחום, כן, ואור רחום, אחריו יש את המעריב ערבים, לא, סליחה, לגבי הלילה, תקנו רגע, יש את המעריב ערבים, ואז את אהבת עולם אהבתנו. לא. איך שהולך הזה של ערבית, אוקיי? אל תתפסו אותי ככה בנקודות הקטנות. ואחר כך יש את אמת ואמונה, ואחר כך יש את השכיבנו. ואז זה בעצם יוצא שיש שניים בכל צד שיתחמו את מרכות קריאת שמע, כן. ושתיים לאחריה, ליתני דרבית ברשע. אוקיי? איך יוסף הדקתני, שנייה אחת. אומרים, שואלים, אם כך, מדוע שנינו בסוף המשנה בהמשך הפרק, בשחר מברך 2 וכו', כלומר, למה אנחנו התחלנו מהשחר? אומרים, ליתני דרבית ברשע. כלומר, נשנה את ערבית בהתחלה. אז אומרים, תנא פתח בערבית, והדר תנא בשחרית. הדקאי בשחרית פרש מלידי שחרית, ודר פרש מלידי ערבית. כלומר, אנחנו התחלנו כאן בערבית, אנחנו נגיע לשחרית, תוך כדי שאנחנו מדברים בשחרית, כבר גולשים לנושא הזה, ואז אנחנו נחזור לערבית. וזה היה הפודקאסט שלנו להיום. מוזמנים לעקוב אחרינו בקבוצת משמר אבן החכמים, ואנחנו נמשיך עם הפודקאסט הבא ממש בקרוב, כי אני הולך רגע להקליט אותו. להתראות.